אחרונה לפורים, ליקוטי מוהר"ן, חיליק א', תויר לסמכס, תויר לסמכתס, אומר אל עולי מצטרינה מלסמכס. כל הנפושויס, תהיבים ומסהבים למומוי. זה בלקטה אופה מציע, זה סולייס. על הנפושויס. על המנשו וזו מהנפש אובן הפתית תאיבים אובן הגלוס הטייבה זו טייבה מתאבייז מתאבייז זו טייבה מתאבוב נראה בזו גבית אצלנו תאיבים ומסעבים סיים לי אותה הפתית סיימי גלוס סוגל רבי מדייק במנושן הדי נפושס על הנפושס מזכרויס לו כדברי מזרעת הבאז המסתפרבר שייך מדרגס הנפש פונמנש מלוי למומוין בלבד ויסאבים ואוהבים מויסוי דולג דרי בצונוך הלא של ליפשאפ אמן שעות הפתית סוגל אמן שעות הגלוס צוגל ונאמן שעות ליבגל מסעבים ותאבים ואויבים לא נשנו צדיגל דלין איזו הגלוס הגלוס ליבשפט אלו אפילו להודום שיש לו עם מומו דרך בני אודום למשוי חיילו ולהוי בויסוי מחמה שיש לו עם מומו יו בל זה דן חסקה סבת אם דברים אתם ליבו ונתנים שחבר לצדיר כמו אישון רואים בחוש כמו אישון רואים בחוש מנשן אום ליבגל מנשן לוסטנצגל מנשן אום פטיצוגל ומבית נמשך צו מנשן וזה אום גל gute Sachen mit Geld to make glisten ja mit da glisten zu die gute Sachen die Geld ist noch ein Zeug und die Geld das mit zu bringen zu die gute Sachen mit Tor nicht über drin die Geld von der Torre bifne Atze die Geld Tor nicht dein Kimatore in der Regel die Geld ist am Torre das ist Teil des Moment Tor der Torre ist die gute Sachen was er will machen mit die Geld ja reden wir sein mit Regel von gute Sachen was ist das Der Rebbe geht so noch mehr. Der Rebbe geht reden. Es ist da Platz. Es ist da, als am Adrege in Ruchnias. Was er viele die Geld allein in Nischke Chissor. Eba Mensch will die Geld, weil er versteht, dass die Geld ist ein Heilig von der Nefesh. Der Rebbe mit der Kola mit Foscho ist Teid im Lammomen. Und er versteht, dass der, was er hat mehr am Adrege von Nefesh, darf er Mergel. Der Rebbe die Weiber darf er Mergel, weil sie seine mehr Nefesh klappt mit dem Mann. Der Rebbe macht dann die Teres am Achtes. Der Rebbe sagt Teres am Achtes. Ki amomoinu mi moko ima Nefesh kam evu be moko ima Acher. Und der moko ima Acher ist sei Teres am Achtes. Sei Teres am Achtes. ליקוטי מוהר"ן, צבי מיכאלי, תויר לנבור, דף צדיק איך תבב ברבי דנבור. אז דרגל, עוד מר השייכס, צילי מדרגה, נפש עוד אומר. רבי זוגות נמלושן. נויסה ממומוין אל הצדוקה והמומוין הוא הנפש כי אילו הוא נויסה סנפשו ריבר זה המנש מסכים צריך מויסה נפש אני צריך הדין הגל מויסה נפשו ביגיו יסקונו יסקוידה שמרוויח מומוין בנפש מדי מומוין איזה אין פלאץ רבי זוק תוירו סמך
Toyer von der Aschires. The Rebbe has the geld get more to the Bible. Ki be'emes, Iker or Aschirus, rak b'shvil izboinenus. The Iker Aschirus is kere tzukum to them tachles. As he be, im ein kemach in teure, as he be mabila echere madrege for teure, daf an aggressor Aschirus. Aber ונישד דימטורי, דיגל גרצו נושים וקטני הדס. כל אישר אשר יצא לבלויקים מהובינו, דיגם צי אשיר את הדרי בגרעת ותפלובון מגם פייינקר, לא נוהו לבוננו, שכל האשיר הוא רק בשביל נושים וקטני הדס כמוינו. המן שדפום דיגל כביצוק מצב סמטורי. דאף, זך אוי שר בטן, אז דיגל זה זיין באון, זה רוח מי יש דיקה זך, או נשקי גש מי יש דיקה זך, די טייבה, די גלוסקייט, די אפטיט, די ליפשב, אוס מאוד סוגל, אז אי ביש שטייט כמו שקוסו ואויה ואושיר, רבים, לא עם המלך זאת, אויה ואושיר, רבים, מזה אתה סבדיר? המן וסרות גל, המן שלא ממליב. די עשיר יגל בצ'פר. רוטמיר נשלי, רוטמיר לי די גל. ונחום נשגי גל. נשגי גל בחוק. פרוס אוטמן דיר לי בלדאוס גל. אם די גל ודאוס תפשעת, דאוס תגרסר ומדרגי נפש. ומי לידר נפש. נפש, בילו משייכס, תודאי נפש, כדי צום משייכס, זה הנפש, זה עוד גל. רבי מזבד הם שוירש. וזה, פבוסיס אויה ואושי רבים, פבוסיס כל הנפושס תאיבים ומסעבים לבומוי, פבוסיס כל הנפושס אויה ומויסוי, מיחמה שהנפש בואו ממוקוים אליוים. Der Nefesh von einem Menschen kommt von einem höheren Platz. Und der Nefesh von einem Menschen kommt von einem Platz. Shehamomoin bo umishtalshel umishave mishom. Rebbe Megal Shoroshi. So es wissen sein. Geld. Geld, Geld. Kipshutoi Geld. Und die Shabies von Geld. Und die Chosik von Geld. אותי זה חשוירש. סינם צח פן העיר חפלץ. וסינם צח פן דמזלדן פלץ. ווס די נפש נם צח פן דורת. סירוב צח מידס המלכוס. ווס איקר ביניין המלכוס בצד הגבורס. המלך איזה גיבור. גם צריך כוח פן המלך איזה גבורס. המלך הונקי גבור אין איש כמלך. רבי זוקטוס ואת לך את הרס הליקות המערן. איקר ביניין המלכוס איפן די גבורס. תראה למתחס, אין אוכל פלס, איפן די גבורס. די גבורס דוס דשוי רש המומוינס. דוס דסות מטבע של איש. אירולויד. רב שבביזנט הרוי שרבינו מטבע של איש. מטבע איז פן הפלץ וסיזה פייר. דר פייר, דוס דיגל, זה עושה את השוירה שבנה הנפש נפש בנה המנשן איז מלכוס ובביניין המלכוס בצד הגבורויס וזה עושה את הפלץ ונגל זה כדרה בכי בוודאי התחולה סעמוקוים שמשתלשל משום המומוים סיזיכר הדר עונב פלץ בספונדורטן אייפטון צוברן דמציאס ומומוים ודימומוי קונט פונדורטן ודימומוי ורט מסהבה פונדורטן, ודימומוי ורט משתל של פונדורטן, ובוודאי בחינה גדוישו ושפע קוידש. יוינו מסליונים, נסגל דגור האיך הזאת. עובדי ול, ורט אס נסגשן. תראה בזוק תמטוירי החוקים. אחר כך נסגשן למטו, כדרך ההשתל שלו. על למול בסביבות השתל של הזך, ונאי כמו פונטן, ווסמר איכר ידוס מר הרוך נייסדי כזך, מר העידה לזך, ווסמר נידרי כבר תוסמר פגרפ, ונסעה במומוי. אבל ראיבים בשוירש, ידו זה יראיך הפלץ. וויל די גלד ורט נמשך, פונדם פלץ וזדר נפש ורט נמשך, ועל כן, פון דורטן נמצח דיזך, אז הנפש תאיבו למומוין. הנפש איז גלוסטיק, ומתאפתית, וזאת ליב גל, מחמשי הנפש בואו ממוקוים שהמומוין בו משום. זו מי שוירש. וזה בין צריך נסעך את ורם.
zu der Rebbe, wo sie darf achten gehen, wo das ja die ganze Zeit auf Kibine von Mordechai Zadig mit Om und Arosche, dort ja die ganze Zeit auf Kibine von Achashverosh mit Mordechai, die ganze Zeit auf Kibine von Zeresh, Vashti mit Esther Amalko, die ganze Zeit auf Kibine von Gdusha Spurim und Om und Amolek. צורך לבלי לאיס אבו איס לאה מומוין. מדף אכטינגם, נשתום די טייבה מדי גלוס, מדי אפטית, צו די גלד עליין. כמבואר כבר, כמו פעומים, גוידל גנוס טייבס מומוין. דרי ברית אמרו מנסח תוירס, תויר חוב גימל, תויר חופי, תויר נונטס, תויר סמכתס. נסח תוירס, סיפורי מייסס, מייסס פון בלטפילה, der Rebbe bringt darauf mit dem Teure Kufen und Gimmel. Bringt darauf der Rebbe, ich da loschen. In der ersten Heilig. Die Kufen und Gimmel. Sagt der Rebbe dem Loscher mit auf Achtingen. Die Geld. Soll du nicht machen, vergräbt. Der Rebbe sagt, der Mensch kann sein ausgeleitet. Also wie ein Mare Melutesches. In dem uns kennen wir Kabel sind, den Pony von dem Reb Mine wenig. Ja, kennen wir Kabel sind, den Pony, das ist Kabul als Pnei Arab. Ach, ihm ein Leu Pony, eber nicht ausgeleitert, eber rote Ampin, Chashuchim, ein Leu Jochele Kabel Pony, und bewadai ein Misrae betoich auf Pnei Arab. Also ich wie amet schell zu habe, כנגד כל דובר אוב וחושוך, amet schell zu habe, כגן אבן, sie vergräbt. כן, אז אנחנו ניג'ן עם דם ון. אבל תומס זה הגלוז. ואת פנם אמיר, ואת השפיגל. וכן זכזן. ועל ידי זה אפשר לו דס, אם הוא משוקע בתאי וסמומוין. סבדירה ביתוי רכוף נונגימה. כי אם אין רויס עצמו בוי, אי ואמן שכן זכ נשטרף מן דם צדיק, יוידיה, ואיסטר הזה ליקטין אמפין חשוכין, שהוא בחינה, עשה משוקה בתאי וסמומר, כי בגלל במוקם אחר, תאי חוב גימי, ליקוטי מוהרן. ריבה במים עד הסיני, סימן דישה בסקוידיש פרשע סיסרו, מדעניין תראי, זונטיק ופרשע סמשפוטים, גפין איזה שניצת דרי ווכן, פאר דאילי, כתוק פומפורים, נור דרי ווכן, עדיין זונטיק פורים, מדיגן צבל, ונור דרי ווכן, איצטר איזליל שיינים, חוב דלד, עודר, חוב דלד שוואן, נור דרי ווכן, עד שזיין, פורים דוין ירושלים. הייתי כפרשה, פרשס משפוטים, זה ההמשך ומתן תוירה. עושים לי פרשס משפוטים מדודו בבוסטר פוסיק ודראה בזקסוס ראשי בספורים. ולא יראו פונאי ריקום. ממצרים, הרויז גיפו מצרים, ולא יראו פונאי ריקום, זה ראשי תיבס פורים. זה הייתי כפרשס, פרשס משפוטים. הייתי כפרשס משפוטים, גאית זה משפוטים שקולים. תקום מדיק השבס, גאית משים באחות, בעודר משמיעים על השקולים. תקום מדיק השבס, דב דיווח, אנדיקמן, דישוי בבים, ולצת דיווח ודישוי בבים, ודישוי בבים, איז דר, דר יסויד, ושמחה בצבי של נצח מתהויד, נצח איז חניקה, הויד איז פורים, אנדר אספורים שתקיד, אז הויד איז חניקה, או נצח איז פורים, ונימית נדע יסויד, ודוסי דזק זבוכנו, שוי בבים, ותוסי זמחה בצובישן נצח מתוית, חנקה מתפורים. נענתי כפר שפרסות משפוטים, זה ההמשך פומת פנטוירה. ואילה המשפוטים השטוסים לפניהם, ווב מויסיף על עניין רישוין, צוזוגן עד גם צפרסות משפוטים, וזה איך גיוון, הרויגן, תנאים עד הר סיני, כן? וזה מחזל, כל הפרוטים, עוד מנוס גיגן, פומיים עד הר סיני, מתבקומן, נשנו גאסרס הדיברס במתן תוירה, נו, שתית הזה נמזל במטוב, שכן שבס נפרי גיבי מים עד הר סיני, שבס נוחמיתוק בסעוד השלישיס, עוד מוישה רבינו, זה חווי גישל זוגן, השיר כלולי, ומוסטר זאת השיר כלולי, אם בו בקאמה, אם בו במציע, אם בו בבסרה, זה סיפר של משפוטים, אנטי כפר שגיית זין, תיאלה הלוחס, בו בקאמה, בו במציע, בו בבסרה, סוף פרשת משפוטים, הנדיקת מנוח המון, מתמיים עד הר סיני. גם צנאסה ונשפשתית נענתי כפרשת משפוטים. הרבי זוקת, אז בבשס מגיבן, כלל עשרה במים עד הר סיני, בשס מתן תוירה,
um die Jiden solche geben zu dem Posik, Ponim, Befonim, Diber Hashem, Imochem. Schaß Matan Teure, Oyu Yisroel, Bebchinas, Anpineirin, Alichtika Ponim, ואויו יכולים לקבל פונים דקדושה, היינו שישראל בתויכום פונים דקדושה, לסי פונים בפונים, שהפונים דקדושה אויו בתוך פניהם, דיבר השם ממוכם, הדיבר אויו מדבר עם כל אחד ואחד, ויועצה מכל אחד ואחד. אבל ראינו בסדר זה אז פונים, ולפני צריך מתי וסמומן, ואת פשטל זה פונים, ואת בגושה בדיק זה פונים. רבי זוג טכנים, ליקוטי מוהר"ן, איתו ירי שמם, נא שתחילי כלכותי מהר"ן, רתיך דרב ארום, דביזויון, בסטייבס מומן, כנום אחרין המנשן. כל האשפויז וכל הדבורים מבואים רק מהצדיק האמס. ואלכי כשבקורב לצדיק האמס יוכל לקבל בקלס מה שצורך לו, אין עשיר וסיים בונים. רב הבובוס, ונאמן שאת מקורב צה הצדיק, ונזלת בצדיק, אין הם גם רוך לי יזדיק איזה אחר, בינו נשכין עשיר איזה. המקורב לצדיק, אז היה, אין המזל צריך לעשות כוח, הוא קורב לצדיק, אבל אם כל זה לפעמים יוכל להיות שעוד המזכרב לצדיק ואוי ודסה שירוס, פלבוס ידוס, דאפ, מחמה שהוא רואה, דובו יוקו גובו ימאוי, דמנט ואת מקורב צה צדיק, כדה נפש הנריפטון צוזם עוד הצדיק, אין הם גם, אבל גם דיו לו יחוזה, דגוף לא סליג'נו במזלי חוזה, דנשומה זה הנזאת, מחמה שהמזל דנשומה, לנפש רוח נשומה פנמנט שזאת, רואה דובו יוקר ונעלה מאוד, על ידי זה מה שליחו השירוס מאצלוי, כמו עם מי שאינו יישא מסה של נחוישס, כמן רייך ונחוישס איכת. או בתום הזה תרנזייט פלוצלינג, יגיד תריב אלה מהפלץ, ודור תדעו גולד, עבוד עם טויבויס, יקורים, ואף תרווק דין החוישס, אני מדיגי די גולד, ואף תרווק דין החוישס, שכתיבה לך כן ישלב מהם צזמן, איך זה עשית בסר, די גולד, אז אני משליך הכל, ורוץ וחוי תפס הדבורים היקורים, כמו יקרין, מחמה שיזכרת ורואה יוקר מפוז ומפנים, אם עוסקים בקום ופדם צדיק, איזה משליך המז להשירוס, כלאח היד. כל שכן, וספילה בן הרי נישר חצו שפיר, נורד הנפש. מכל שכן, כשזו יחה, שירגיש גם בעצמוי, שהיזכרבוס להצדיק הוא יוקר מכל השירוס שבוי לו, אז היי בוודאי, אינו משגיח על מומוין, אינו רואי צקלה להשירוס. ואז המדרגי, וזה המן שחפת, אז ידעו איך הרי זכר. תויר למד, צגי זיין מורגן, דה עמוד היומי, פונאיינטי כקומנטי כתג. זה ידרה באז טייבס מומוין, לא סטיש דמן שמקאב זה נמויר הצדיק. לא בואי להסייך לתחתוין הזה, כדי המן של כן המקאב זה נמסייך לתחתוין, ואני צדיקים, מוסים נמסייך לתחתוין, ואות נסלאבה שעשייך לו אליום, מוסדרי בדף המקור בנוצו צדיקים, דרה במאז ברטויר למד, אי אפשר כי אם על ידי סויני בצע שיסנו אס המומוין בתכליס הסיני. דה פיינטום דיגל. רב זוק. יו, דה זוק דה רבה. דמצד אחד זוק דה רבה. אז כל הנפושו יש גלוטן צוגל, אום ליבגל, אום מאפטי צוגל, דה רבה ימאז בפבוס. אבל דה רבה זה גיבחתי. וילניש דיגל דלן. כי כבר מבואר כמה פרומים אצלנו גוידל גנוס טייבס מומן. יבוז דף מנדוטון, רק ליס אבויס, אוב מגלוסט, אוב מאפטית, ולהאויים, וליבובם, עמוקויים, שם עמומוין בואו משתל של משום. יצינוירס, דשוירס, גלטם צחום גור איך הפלט. מבחינה זו רבי מחבד השירים, כמו שאומר רבי סיימן, הגמור זו קטני רובו, מחמה שיש לו עם מומן שהוא בואו ממוקן גבויה. אבל דיגל דלן, רבי זאת, אי אפשר לא בו להסייך לתחתוין, וסנור דודם סייך לתחתוין, זה ספירה סמלכוס, כממקבל זה נמור ונמסייך לו אליון, כי אם על ידי סויני בצע, שאיסנו אסמומוין, בתכליס הסיני. פיינטום דיטאי בפון דיגל. בפשט סויני בצע, אין אינטי כפרשק, בן פרשע סיסרוי. אז מוי שרבי ידגי, מח צורי אלופים, סורי מאיר, סורי חמישים, סורי אסורויס, אנשיך, עיר אלוהיקים, סוי נבצע. ועושי סוי נבצע, רשו ברים. אז הרות פיינט נשאי נגל. לא עושה בפשטס. פיינטום נשכיני נגל. אומון, המולק, החשווי רוי, זרז, ושתי, הוא זהו ממוי רביקטאי וצו ינמס גל. לא יסח מועד. הוא הכביל ינמס. לא עושה טייבס מומן. ליבום נהג נגל?
in shkitay des momel khoyre in ein weg in ein prine a mentsh meg libo mit zayne geld der besogt es wissen sein es echt der teil des momel darf sich mit staat sein zubringen zu sa platz so slibe mit dem scheure von dem geld das der nefesh deiner das scheure sha momel das die malchus die gdushe das mir sa gvure das der fire das der mit sofel so wie aso das die koiches von dem geld kann der geld der geld die khamoyre ke power amoyre ke koyach das der khashir darf die geld nokel zu scheule sein Es a mentsh daf libo mit dem scheures fun di shlite, dem scheures fun mir das a gvure, was sie boyte muf, zay mit das a malchus. Der rab zogt, bi yoym de shmuel, nof lu rosh ya dor el a momo, shtey dort mit di posik va yatu achre a betza, um ze poygen mit dem malchus di gdushe. Oy si ma asu mim lo ykhalem, shalu lo em melech, ke kol a goyim. Az ev di goyim um geldin ze ikhat. Fakel bi yoym de shloime. Dem malchus di gdushe bi shleimus, shtey ein kesef nachshav. די גלד דאָ צעגעט קיחשיבס. די קיחשיבס גיבן דאָ שויגש פון די גלד. אוי יא מאך זיך דוש אל תיקונו, ויש אפשלוי מלכיסי עם שם, מול אחד עליוני ותחתוינים, ועל כן זכו שלוי מול זה השיח לתחתו, מייך כאן מכל האודום, התאיר בחוכם השלוי מכל בני אודום. כי זה השיח, וסיע דוס די מלכוס, דוס די ניקוד הסבס עין, וזי כן די גן דם קשר צו דם שיח לו אליון, יספקרת פון האבס המומן. על ידי האבס מומן, הוא נויפה לאוכמה דסיטרה אחרי, וזה ירוף תסון שבתאי, אוכמה, וזה ירוף תמון תיקון הזה, השבסאי פסי אוכמה, השבסאי דקויחוב שבסאי, ואני כגדי מלכוס דקדושה, איך זה השוורצרט שויטה. אז היבי די גל, מחת המנט שפה שוורצ, פה שוורצ, פה פחי ודי יום, ודי גל. ביצובו אינטייך עלינו, מורש חוירה, נויפה לאיגולים וסיבומים בסיטרה אחרי, סוב יברשוי מסלוחון. שהוא מסהווה, הוא משתויקק, אחר המומוין, מבחינה שוטו הום ולוקטו, בשטוסה, איפך החוכמה, הדריצח ונדריצח, אגן צוטוג, הגלייפניש הדרי בשטרקן זין, הזון ומפרנס, בסיבו קלו, ונליף תנוך יגיעו איז גדוילו, איז ותירכו איז גדוילו, איז בפרש, איזה פזח צוברינגן, מזול פיינטום די גלד, מיין ניש דיין הגלד, ראה שזוג, זה גימוזוק סנדן, אפילו הפלץ בסדרה סופק עם גלד, איך פיינטום? אפילו גלד שאתה יכול לא יצא זה בדין. עושת הוויכוח מתנה מגלד. זה קצת בשנדו הדין תוירה עם דם, שנדו שתי צדודים למטבע, למטבע דעות צווי צדודים, הכווין יש די גלד. זה היה מבטר. מוישה רבי נבזוך את הזכה אנשי חייל, הזכה סוי נבצע. וזה קצת הביא שצרה בדפי גבי, אז הוא יקן מטרף מן שסוי נבצע. זה אתם מתגלד כמן אלסטרף. זה מי שנצרה לי. בגלל כמן תרף מאפילה עשוי נבוצע איכת. סעברת לו, במסתם פסליק תפסח חוך בין דברת לו איכת. מדב זרעתי מפודיטאי בסמומוים. אני אומרת לך, מאמריקה, תגים שואלת לך, אין הרובד מדינה, אין לי שם, לא, רואי סגל תופצי גים שואלת. רואי זה. ודין גיט, איזה... כן, בזה נעשוי נבוצע איכת, אין אנדר איזה אחר. ניטוי רחופי, זו כדירה בליקות עם מוהר"ן. כסף וזוב עם הגוונים. כי גוונים מילואים בוהם, גוונים מילואים המלובושים בחסב וזו, ואינו מאירים, אלו כשבואים לאיש הישראלי כשום מקוימום. אלה גלד וסידוב דיבל, זה תראה ביז אפרוי זוב, סיז גולד וסיז אופר ואיפר. דרי בדיגוי, מום ליב דפרות העדין הפונה אידן. וזה דפס זה דיגל תפונה אידן, וזה תראה בדיגל תפונה אידן, כל זמן סליק באידן, ידוס לייכטוס. זכר, אם די נעלים, ידוע סך מדרגס. ווס מר סיגלת פומר הער לחריד, מר האויס גער בטריד, שיינטוס מר, לייכטוס מר. תודה מול האמן שסרות הפור פרוטס וסי אמס הגל, תודה האמן שרות הסך גל, זה גורנש בית גל. ונדי תוצאו איז, וגע בשמחה סנפש. תודה הורמן, ווסר עסקו לי בשמחה מדי גל בוסרות, אפילו מתאביס לגל. תודה הגביר, ווסר עסקו לי בעצב, עסקו לי בדייגס, עסקו לי בקס, מתאסך גל בוסרות. ועל זיין הגלות שכין אור. ושום מקוימום, דיגל גרצו האיש הישראלי. ראי לי כרבת גזוק, שייתי חיים מוהר"ן. לכבוד גיבול, אז א' הוא מיינה מנשן, א' הוא מיינה לייט. זו נאום מסך גל. שייתי חיים מוהר"ן. רבת גיבול, מצד אחד וייסמן, בעדי ברסל וחסידים, אז לכוי ירד הרבי גזוק. אז מיין לייט בן זיין אור מלייט יא מבייסט דבסי מי
נסיך את דברי מגיבי מפקרת. הדרבת הזגזק מתעצר, מתאגמס נפש. אז היבי, מוסקם אינטון. מי נלייט אל דף וזיין אורם מלייט. יו. ברבת זאת חבור, חודשק אויז גיפול בנראי בשן, עשית הריינפן בזה, המיצלה. רבת גזוק, תחבו איז גיפול, עשית הריינפן, פסה, המיצלה, פסה גביר. אלמול ונחקום צמורם, לצטו יום, זוג איכם רבת, דוסי גיבן גינוג, אין דיין הצייט, מסתו איז גיפול בנראי בשן, אז אי מיצלה, זיין גינוג פדן אמנשן. אבל ריין דרבה, הדוסת הזה יפיל חסידים, דוויסט אין מדיגן צבל, נפתו מסך מיצלח. והוראי הדרבת גיבולת, אז אלון זר אליי, זה לא מסך גל. שתיתי חי מהרן, תוף עין א', אבוי דס השם, תוף, אבוי דס השם חופכס, חי מהרן, אוי סטוף עין א', גם אבוסו מיינו כלום. עם תוף עין שתית, אומר, אחשוב, הטייבה של מומוין, והנוגו יסו אוילום, היינו הטייבה, שי אלוהים מומוין, והשירס, ויאניגו אוילום בחובוי, זו יסע טייבה, יגדוי לו אחשוב, יו יסע מטייבה סניוף. אז הטייבה ובדיגל, זה שאנו רואים בחוש, שגם הקל ליוילום, פרוסטים גאצ'ס, ויסטם מנאמן שבסגי תרעני שמוץ, ויסטם מאחן רן, ליגי מרעני טייבה סמומן. פגש שפונה לטייבה, זה אביל מאחן גל, גל, סירת שנשקי טייבה סן. כאויסקים בפידרד, זה צורכים של המלך, וזה מנפק סחוירס. אויסקים לעצמם גם כן, תכלס מן המומן, כל המומן שמרוויחים, שולחים לבייסום, לנשויסיים, כדי לעשות תכלס. אין הם מפזרים בשביל תאבויסיים, כמו שנהגו מקודם, על הניוף, על השמוץ, כי אך שזו יש הטייבה של מומוי, והנוג עשו אוילום, גדוי לו יש מהטייבה הענל. תראה בזוג, גם הבריס, יספוי גמרן דה אוילמס, או במקן הרוזגין גרינגר פונדם. סיפוי גמרן דה נשומר, במקן הרוזגין, מקן הרוזגין גרינגר פונדם. טייבס מומוי, ניפוי גמרן דה אוילמס, אבל ששוור רצה רוז גפנה. אתה תראה בי סיפור המייסיס. אתה בלטפילות גזוק פדם מלך, פדם גיבר. פן אלס כמן הרוז גנגרין, פן טייבה סמומו, ידי שוור סצה רוז גן. סיפר תפחה בדה מויח, סיפר תפחה בדה ארץ. פן נוסה לקוטה לוח, אז בואי תספטר יחוב גימר. אז המנג' ועושה ריספוי גן מבריס, השלוק צחוב צדיקים, מדר אוי נשי, זה המבף תמרני טייבה סמומו. טייבה סמומו שינה אוי נש. שגבול דרי מחן זה עם בריס קוידי, שבל תרן את אייבס מומן. דורת נבוד פעם מח דר מויח, בו דורץ ותמזנו, אלו, כן אמרכם גלד בדיר. שנסי אלס גלד. טוב, אז איניש גלד, איזה רד ניש צומי, פסייד הגומר, פשטייד עם גנצי, ואת אלס לצונס, ואני גנצי, זה צונס, גלד, גלד, גלד. טוב, אז אינו פגם הבריס, חפת זך, וואו, אותו גירך, ואוס מח זך משוגי, ופזת טייבים. חפתם, כן, אחרי פזרתם, אני פז, אבל גם הבריס זה דהרץ, אבל דה מויח, אינוך יש משובת. טייבס מומן, דה מויח, לא משובת. לשוור את סבא זה. פירטויס דה רבא, גם אהבו סומנו כלום. סקוקטויס הזה היא בדיבל, בדיקה ליועילו מדו אהבה, דו חבירים, דו ליפשף. היינו אהבה שיש בינו הראשון וקל ליועילו מנו כלום. כי אינו אהבה אמיתיס. רק כל אחד מסכם לטויבס ולענועס עצמוי, ואקול בשביל חנופה. כל אחד מסכן בחבירוי. זה את הסבא זה, זאת אומרת שהארגין הנבק, הראות הפסעה, החבא בוסגית מתם, עוד הירות הפסמית בוסגית מתם, אותו מדי חבא, צ'פת צחצו, הרגע תרווה קודם נמד לא דדי חבא. בואי נשאר לנו, בסתוכל לי פגיעה, זה סתוכל גזוק בסתזי יפה לי פטפיה. בוסגית הידי חבא, זה יפה לי, דביק הרגע סתם הווה. כל זמן סירית מן אשתו, אני בלי פשט גור, אבל סירית מירון. זאת משכין, יוי מיוי, בידה זה חמאי זה סדיבל. פנבו נמצחו, זה משכין המסעה הווה. סמר החנופה, סמר האגואיסטי שזך. ידרי נפונות זאת הסייכת. אבל הגוי שחי לי כפונות זיז אז מאוד באמס לי ביינם. מזמשקי העניינם. זה לא זה רטיף סוגי. זה לא יש פונה אבא. יש לזה פה שזה גם צבל. רט פונה אבא. לא, לא, אה? יו, גם צבל. גם צבל. אלה פרק, אלה פרקים מפקעים לא, לא. מוסמאים את עושה אבא בכלל. אתה גם גידן כדי פסיכולוגי שבל. הונדה טויון צריק שייד, פטויזן טויון צריק, הונדה טויון צריק, חסך, חסך מחקרים, אנדר אלדס פחן שלו כן אהבה, זה איזה חמנצ'ו וזה מציק מצוין, סלס בובל מייסס, עושה חזיך ליב, עושה שיינם ליב, זה איזה חמנצ'ו שכן את המחיח זיין, עושה כסטיין קופוס ליב ינם, עושה שיינם ליב, עושה חליך ליב, אלץ מיין סטי דיר, אלץ מיין דיר, עושה נשתה זה פושט, זה אגן צה סוגי וסמידה פוסקן את גוטה רויסום, סידוין דמה ביסלמס, יבוא זה יזוג, סידוין דמה מס,
בתמציס, בתמציס, אם יבוסף ביידיש הקוק, אז ההמס האהב איז, אז איך במוכן צו דיר און ורן, איפסי גוט פדיר. זה ההמס האהב. ההמס האהב איז, אז המן שמוכן הווגי פון די ולד, כדי ינה זו בלייב. נפלייסו אבוס חולי מהאבס נושי, עם גמן האבס דוד ויונוסן, und ich bin mich und zwar weggehen von der Welt. Okay, die Fadir soll sein gut. Das ist ein Punkt verkehrt, was ich bei der Goyische Welt, bei der freie Welt geht. Bei der freie Welt, bei der Goyische Welt, Tomarena nimmt dazu, sein Chavote, sein Weib, sein Chavote, geht er im Argen. Arge geht er hier. Was Arge ist hier? Weil sie nicht mit mir. Okay. Die ganze Sache, weil du willst dir oder weil du willst hier. Dort in Welt ist Galle der Emes. Du willst nicht ihr, du willst dir. Dir ist gut zu sein mit dir. Dir ist gut zu erneuern. In die Regel, wo du wirst das Sohn, bist du Argestos. Die Hemmese Liebschaft ist, als ein Mensch sagt, du weißt was? Sind die nicht gut mit mir? Sind mir sehr schwer zu dir umwählen? Aber geh, weil ich will dir so sein gut. Dort kann sich ein Mensch beidig sein, punktlich, wo er halt. Also ich das mit der Weib, also ich das mit Kindern, also ich das mit Eltern, also ich das mit Chaverim. Ein Kind will dir nicht folgen. Er will dir nicht folgen. Er will dir sein. Tome, du bist der Machriach. Bist du sagst, sich lieb, was nicht lieb dem Kind. Du kannst schreien von einem bis morgen. Ich hab dir lieb, aber Steffisch, ich mein nur dein Teufel. Der Kind guckt dir in den Augen und sagt, ach, man ist dein Kopf. Du meinst, ich mein Teufel, du meinst dein Covid. Du kannst schreien von einem bis morgen, sie gehen nicht helfen. Du kannst dir mich schachnieren von einem bis morgen. Tome, hast du denn bei ihm es lieb? Darfst du ihm sagen, wo du klärst? Darfst du ihm sagen, wo du trachst? Aber kannst du ihm sagen, mein teurer Kind, du klärst, dass ich nicht gut für dir. Mir ist es schwer, du gehst in einen anderen Weg. Aber ich bin mit Kabel, weil du gehst dich treffen, dein Leben. Dein Leben ist schwerer wie mein Leben. Das ist sehr tiefe Sache. Go tief kann uns ein Mensch beutig sein. Du machst und schon, ein Mensch gefühlt sich in der Matze von der Sakona des Nefosches. Er kann bleiben, oder ehrbaren Leben, oder sein weibaren Leben. Oder ehrbaren Leben oder seine kinderbaren Leben. Was tut er bei Instinkt? Was tut er in die Regel? Er hat sich sie rativen oder die Kinder terativen oder die Weib terativen. Ahemes der Abbe ist, wir masken zu Nijan auf die Welt. Jeder soll bleiben. Seine Mama hat ein Kind, sie hat ein Instinkt, das ist ein Instinkt von der Mama. Das ist ein Instinkt, wo der Reib schon teilweg, wenn der Teva abrie in der Hus von der Abwe beämmes. Wo sie pschat von Beabtes Hashem Eloikecho, bechol Lebofcho, bechol Nafshecho, bechol Moidecho, afilu noiteles Nafshecho, afilu noiteles Momoincho. Ich bin mafkir, als die Abwe, was ich gidi, Rebbein, שמיך גיע weg von nun, was ich gib als die Berdir. Rebbe so, גם האבוס אמינו האבה אינו חלופה. וזו גם למול. זיך דאפ מזה חויסר בתנובדם. ווז נאפ כמינה פון הליפשפט פון בדרה בזוק, האבא שיש בין הקשיירים והיראים, בפרט האבא בין הצדיק והנושוב, ונאבא בזדות סביש לאמן מתאבי, אם זה בקשרס, ובדי האבא בזדי ולט פקיפט. הער לחריד, עוד נישת חסן נגד ועל הצחליב גיע. זה יום זחליב בזום חסן נגד. Zweite Sache im Ganzen. Zweite Metzies im Ganzen. Die Teure sagt, Vayikach, Yitzchok, es Rivko, Loi, Leishop, Vayehoveho. Alle mir forschen fragen. Wo darf die Teure das erzählen? Was interessiert man, was ich meine zwischen Yitzchok mit Rivko? Es kann nicht geschehen, es ist auch zu reden von mir. Liebgeat, du liebgeat, nicht liebgeat, bis du gehst zu mir. Was will die Teure das sagen? רבקי ואיגר, מבשים שרפו אלי, יש מוזניים לטוירו, נוח רישוי נמייכת. זוגן, אלה, זה זל בטרץ, עדר אין את אלנו שפרח. לטויר יקום זוגן, פבוסי גיוון ויהו ואו. וסי גיוון ויקח ריבקו אס יצחוק לוי לאישו. זוגן חסן הגיע. וזוגן משקיע גיוון אין אין דם צוויתן, אום זה זך אונגים צוליבום. אז אמרו לי כתוכח אס מוסף, אני אופן הוולדיינט. Das ist angegangen leider bei unserer Welt durch. Bei der Litwische Welt, das ist mehr als bei der Chassidische Welt. Bei der Chassidische Welt ist das Eichedor.
הדף הרויס גם מדי מיידל, מרווי אי מול, מרווי צווי מול, מרווי דרי מול, הדף זך לי בום. אתה אומר, אותו זך נשלי, פתאו אתה כן אחר שכה סינום. ויפל שידוחים, ויפל אלתר הבוחים, את אלתר המיידל זה נדועית. ואי לא, עוזק תכוויס נשתה. די קליקי נשתו. אתה זה נקום אצל מרם, וזוק ראש אישי, ויכול נשכי משיך אצי. זוק תזו, זה בהיימה? בהיימה, נקליס במשיך אשתה. אמן שנשכי נקליס במשיך. יבוסי פשט פונדל. ובערב דסלר, שרק תמורי לקרי יסוית. הנסידה גוי רמס להאהבה שטובוי. ווס מר אמן שזמא וטו פרוזיך ונגיד פיינם, ורט נסוי רינם הכויח האהבה צוינם. מרום זכך זיך לי בלן, אונקי סופית מזיינה לאגואיסט נכת. דריבה כמת, מכן חסנו מתי אדנינם. אז משקיע זין, אז תנה ממליבום, אז היבי הממה עוד קינדר, אפילו את הקינדר ניש בסדר. אפילו היבי הדוקטר, הדוקטר כאחות, הנרס, ואיזה כמר, עוד לי בדי הפציינט, אפילו ינר איזה קרנקר, איזה משקיע אינם, בקומצה מוירד כליפ שפצר. אמי משקיע, נמת מליבום, הנסינה גוירמס לאה ושטורי. ומרום זכלין לי ביכת, הוא נשתה למוני ממשקיע. זה מבוידק, זה כן איך לב מתיין. ממך דעה לבדיקות, וסממך תפר שידוכים. און זך טרף, בדיון זה רבל, בדי חסידי שבל, בדי פרום אבל, בדוח דה אלטר זה נעוז גימש לי שידוכים. זה גם צבל דבונדה צחו, דה ביקי זה נעזו זך, בקיין חסינו, מזה יופזה סרוטייפים. עד רבה ועד רבה, בדי סנוחה, כן נשתוק פרינג אמדר וגן, או בסזמר הווג מבוטח, פבוס, weil in der Regel, wo es einer geht da raus mit dem Zweiten und einer geht von dem Zweiten, ein Schmeichelisch hingegeben von jenem. Käfen etwas Essen von jenem gegeben von jenem. Wird schon ein Stück Liebschaft zwischen sie. Aber wir kennen sie nicht an die Chesreunis, an alle Pschöne im Techasse der Havo. Bei der modernen Welt weiß man. Der Bocher bringt, geht mit der Mädel, die Mädel mit der Bocher und die Eltern sehen Chesreunis und wir sagen die Kinder, wir geht achten, die Kinder sind gar nicht. Er will sie nicht sterben, was wir retten. Verwiss? אלו שהם משוחד, על כל פשוים תכעס אהבו. די אלתר זה מישהו משוחד, כן איזה זמר. באון זה רואי לו מגיד פקרת. מזמבר בירור עם משידוכים, קל תרעת. אין הכן יש להם צוויתן, מגור נשמע שכן הם צוויתן. פבוס פתות מנוס, כדי צוויסן. זה איך נשמע בוטח, אם זה תוכל מגצח באון זכת. או במיבי ספוני מוף, ווס רצח רוס, ווס פרת תבועים, ווס פרסות, אשקופה, כל מיני סורות זכם, ווס מזמבר כדי אז סידקו מנין המצא, סידקו מנין הצייד, ועושה אינר נשמשקי אינן צוויתן, ועושה נשתור די ליפשבת באמס, זו מחוד שכן איזה אינן אינן צוויתן. זו נשבלי מתקין לא יזבוב, זו נשבלי מתקין זך וזכן אשכני צגל. אבל מרום זכה לאין לי בייכר. מרום מקוק איך תפון זה ראינטרס. או בנורדם עושה מנשות גימחת כל מיני בירורים, ויעזי בו יצח הליפשבת, ואיקח יצחוק אז ריבקו לאי לאישו, ודו בסמשקיע ומשקיע, בסמבת הפונדי יפיינן. הנסינה גוי רמס לאה ושטובוי. זה אנדר סורט מאוס פה ליפשפט. תראי בזה כדי רבה. זה סידי אמס האה וזה סידות צבי של האנושים קשירים, יראים, מפרט האה ושיש בין הצדיק והאנושו. זוי סאה ואין לשער, והיא האה ואמיתיס, האה ועצמיס, באמס לאמיתוי. זה סידי רבה האה ועצמיס. זה המאוס פונה האה וזה הקשר פנימי. זה זה אין יבוס... על כן יעזוב ואיש אסעובי ואיס אימוי ודובק באיש תבואי לבוס עורך עוד איתו יראי זמיד המכן נפח דר וצומאוס אחס וריבה בין שמנו נוחנן זימתג נוחנן דחוסן קרל ברוכס ונאהב ואיפון אחבו וריוס ושולוים וזה גם צומאוס ונחסינום ודנם סטרן השוטף אין הלב נם סטרן הצווית אין הלב בפרט הווי וזיזה זי אנדר שבול אמן וזיזה הכנגדוי נסח זכי זה כנגדוי ודובוי סחו יסגזי צוזי מתיר אפילו בשעה זיז כנגדכו דוסי דר עזר, דר כנגדו ידר עזר. דוס בואי תמורי דיקליפשף, תמורי דיקל קשר. שולם מזלם מוצבי של פייר מדווסר, אוי זה שולם עם רוימוב. דוסי עם רוימוב בשמיים, שמיים מזה יש ומיים. דוסי זה שולם, שולם מחמץ בשל צבי חברים. שולם מחמץ בשל צבי סונים. שולם מחמץ בשל צבי יפייכים. על השידוכים זה נתרי יפייכים. ומקיצח העצן עם דם צבי איתנים, מזמבטרי נפר צבי איתנים. מבייס פונקטלח, בוסיינר דף, בוסעיך דף, ומפוביר טרפן נבג וצלח מחבר זין, ועד גיבוי תמריר דיקה ועצמיס. פרד בר צדיק מזיין המנשן, כי הצדיק, אוי היי וסנושו, ביהב וגדוי לו ורבו מאויד, וחופץ בתויבוסו מאויד באמס.
בדי רשויים? זה עניין דרי תבוך ופר פורים, מתגיעים לנד עם הגילה הססטר. החשבי ראש, השי נסעודה, הוא נראה אותם בוירי די כבי בשתי, די גם צה עשיר, אז נמצח מונדי בשתי. חמוסוי בוא הרובוי, הוא נחר גתירבק. פבוס, ועשיתי שכבול תקום מביאות גיבול, צריך מספר לזה, מהי נקול. זה הליב שפטו סטוציר. זרש, מתחשבו מתאומון. תגיבול תארגנן. עבור ידן ליב שפט. הוא יעבור, בדי עוסת חמוי, עושים נשכינה אהבה, גם אהבו סמינו אהבה, אילו חנופה. האמסי אהבה, אם נשכי חנופה, חנופה זה דובו רוסו, רעמי זה דובו מוטר. חנופה היא פשעת. המנשקה זך בוי דגזיין. ביס לטסט, והמנשקה זך מאחר, פזיך עליהן. סיים את מנשה, סיים את הווייב, סיים את קינדר. כפיסך בידי ווייב, כפיסך בידי קינדר, כפיסך מתחרו. ווסי דיין הרגושה עם דימינות ודוגי הסתווק פולן. תראה בדירוגלוס, דקים לדירוגלוס, זה שוטר יזווה. נצטלן, גיסטמח. אה, ברוך השם. אילו שח חנופק ואני גם צזח. אל תבודו סגירת ביצי צגן חנופק. ואני דירגי ודוקן סגי מזוג. וואלה, פוטו גיבור, יאללה, לא מגיעים. איפשעת, ביזיצטר, סגי גירת תאי, גירת תאים, סגן החנופק. סגי זה נעשי סגות עמוד. המון דו זה חמנ שפנן, המון שאף המנ שכאילו פנן. מותר לשענס בדבר השולץ, דו זה מציע שיחה. או בו זה סביס נממס אבו דו אלסט. דו אוס נוכליש די אמס אהבה. האמס אהבה איז. אז בשעס דו גי הסתווק, זה כסתה, וואי, ונת עסקו מנוח המון. יכבר אותו בדבר פנוח המון. ואני לחכן לנוח המון רד מתמי בית. ואני לחכן לנוח המון רד מתמי נאלתר. ואני לחכן לנוח המון רד מתמי נקינדר. ואני לחכן לנוח המון רד מתמי תרתממה. אלס דורטן, דה שפירסוס. אייב דה שפירסוס איש אוסטן איש כינה אהבה. אז אידו סיכוך ניאס. זה גיינדיג דה שחס, גיינדיג דה מיכה, גיינדיג דה מייב, גיינדיג דה מסיידר, שיידר אלף. אמן שקצרו ברוך השם, די, גמרנו. גם צר קשף, ודה ישיבה, ודה משיב, ודה מלן, איזה איש כינה אהבה, זה החנופה. דו ביסחוי נפי, אוסטה פסה מטור, אוסטה פסה אינטרס, ודומוס משקיע זה, כי נצבקו מדיין אינטרס. דוסי דוסי דרבי, הבוסם של רשויים אינו אהבה, אינו חנופה. דוסי אחשווירוש, דוסי זרש, דוסי אומן, דוסי בשתי. מותכם מתסתר? שאהבה אמיתיס. מותכם הצדיק שיק תווק ואסתר בביס אחשווירוש. ונגיד אותם בכל יוי ויוי מורדכי מסהלה בחצר ביס אנושים לא דעשה שלו עם אסתר ומה יעשה בו פינף יורנו חנן. זה אנדרס אות אהבה, זה אהבה עצמיס, רופטסון דרבה, אהבה אמיתיס, אהבה עצמיס. דופי אותו איז דרבה דמלושן, ודרבה בתגיבול תפוזה אני מנשן. אם אויו אפשר לוי, ודצדיק בתגיקנט, אויו נויסאים להם, פזה אני מנשן כל הטויב, שבכל אוי לא מויס, וגם באוי לא מזה. אבל מה זה, ודצדיק גם פזה אני מנשן על סדין? הוא רוצה שייטב לו הם מאוי. אף על פי שאין זה צריך גודל באמס, דרה בתור גאולטן בעזה קלורקייט פנדיבל, דדיבל גיטרי בקרף עין, אז גור נשתום מזייכת בסדר. אתה אף על פי שאין, זה צריך גודל באמס, נשכים צריך גודל לא מגל. כי הוא יקר, הוא טוי בסוי למבוא, אני צריך, אף על פי כן, אפילו לא יודע למחשוב, ודרה בתגיבוס, ודסמין תוי למאזה, מתוי למאבה. אף על פי כן, הוא רויצה בתוי ווסו, מאוי דר צדיק, ויל תוי וזיין המנשן ווס, גם בוי לו מזה, שיהיה להם כל טוב. ווסמין תוס כל טוב בנגרם, חצי רויס מצויורויס, וגינויס, יש לנו שאין אשתיבר, נורים רויס מזיין, השאין פארק, רב יגיד ידר אין איפה זה אלמנט שזה לא בעת הזה, וסתם מול גיוון, הנה על הפשינה פלצה, וסידוי נשאין לשכונות עם חוץ לאורץ, עד בין סביון, השינה דירה, השינה אפרטמנט, נשכין צל מנט שאינה עם פלאס, נשכין צוונציק, דרייסיק מנט שאינה עם ביניין. ידר אין, שורים זו זין, הונדות מול גרזר. ידר אין, זה לא מגן צבי שורים פזיך. ידר אין, זה לא חצי רויס, מתגן רויס. קיטריים, זה עם מזריקות מים, איזה חשין, איזה... ורבי נחזור לסוף מה זה זר. רב נחמם מברסלב, וילד זה סתום מה זה... ורסוק דירה זה חזר. תחוי לו מה זה, חס ושולה. קוקה ניחי מרן, אבוי דס השם, תופע אין א', דוס ווסר ויל, לצדיק כהם, וזוק תפיל לסיד מיש נצרח.
ודריק הצויר יחיזוי לו מבוא. אבל רואי צה בטויבוס המועד, גם בוי לו מזה שיהיה להם כל טוב. חצירוס מצוירויס וגינויס. רב בזוק תדע, גשמקר, לא שם. איפה בוס בי לחוס? לאחיס פדיר השואים. בוס קלן הזה, אספה זה הגיע אותוס. לאחיס להרשואים שיש לו עם כל זה. בוס עושית את זה זכה, נודי רשואים עמוס. דאוי בדי השם זו נוסום. ודאוי בדי השם גם יצוריסון וצופליק. וזך בוטשן, זך פייניקן. מדי פרנוסף, מדי ביי, מדי קינדר, חסי למה, אנחנו רואו, זה פס, כל טוב זון זה אום. כל שכי נימוי או ידיה, כל שכי מדצה לגבות גיבוס, אז אני תלמידים, הם מספר לי בכוונה וכיוצא, שיש לה השם מסבורך נחס מהם, ובריק את הסתיים לכפר נוצדיק, בוודא יוי אלוי תיינוג, ונחס רוח גודל מאוד מזה. וכן גודל האבא של אנשי הצדיק להצדיק, הוא גם כן גדול מאוד, כי הם גם כן אוי אבי מויסי מויד, האבא אמיתיס. והנה אצלום, אצל הקל אוילום והרשויים, וכן אצל אומו יסו אוילום, זהו איקר, שיהיה אבא וריוס פונאי דמוף, כי זהו איקר אצלום באוילום. ופאף על פי כן, אינם זויכים לו זה, כי אין להם אבא אמיתיס כלל, אבל הקשירים והירים, הזויכים להזכרב לצדיק אמיתי, יש להם אבא אמיתיס. דוסי די נפקמיני, ושמידף רואיס בטן, סגיית קומליץ תרפורים, ועוד בדיוולד, ואת אוגיטייץ' תאהבה מתגיל צוזמן. וזה אמס. אוי אבי אושי רבי. אבל רוב נשכין אהבה נורצו דיגש מי אס פונדיגל זאת ברבא. זה סתוב מהאהבה צודם שוירש פונדיגל. זי נשבי אומון. זי נשבי החשבי רויש. נמגיל אי פתום מתעזה השירס. ווס אומון עוד בביזן. ווס החשבי רויש עוד בביזן. זקס אוי צרס ידן טוב. 180 תג נוח ענן. תדעת שמוי רדיקי אויצרס. תראות צריך גרויס מדם. הוא נבייס תוס בהרוי סוי. סוי שרוי. רוי פקבוית מלכו סוי. ווס בלייט פונם. הריגס. מתאגור נשמית ניש. מתאחור מוי לא. זי נשבי זה איזו כדי רבי. דס איז גוידל גנוס טייב הסמומר. האיסטור דו המציא. אז בוס המן שעות הטייבה. המן שעות האפטית צוגל. המן שעות הגלוס צוגל. המן שעות ליבגל. זו כדי רבי בסגירך. הגדת את זה שם כעשי משפר זזר. וגדת מודיע זין, הסזרו, אל אין זו לא מגל. היי בטרפת את חיים הרן, ודע שרוי, שכל ישרוי, לי אלוהי מומוין. לא זו מגימה מן הרוי. ודרשויים זו לא מגל, הומו זו לא מגל. דרב זו כתוירי ננבוב. אתה גם צא תוירי איפון שבועס. דרב בגיטה פקר, אין די שבועס. דם גם צא איפון פורים. דרב אפיר תויס. כנגד מלכוס דקדוש ידע מלכוס הראשו, היינו מלכוס אומון המולק, וזה לאום הזה. כי מלכוס דקדוש ידע אסף, איך את מומו אלו, בשוירש. מחנדון, או מלכוס דסיטרה אחרי, זה איך מאסף, מאסף מומו אלו. כי מחמה שהוא יורי שלא יוציאו בילוי מפיו, על הניצויצס, היינו הניצויצס הקדושים שיש אצלו, על כן הוא מסגבר ומאסף מומו אלו, שהם ניצויצי הקדושי כפרינס הגוון עם אלוהים, בדרך לתאר חופי, שיש בכסף וזו ונכוי ששאים המומוין, הוא נמח תתאי וסשירוס, זה המולק, יזרוי דפח המחנדון, והאיזן לבחו ולא יהיה אלוהיקים, ונבואי תאיין, תאי וסמומוין, כי מסגר בו בתאי וסמומוין, כדי לתפוס כל הניצויצי הקדושי אצלוי, יביל ברינגן אמן, שנקום בכלל לגמי מזומן, אלו מה זה? תראה בפנר זך נשפוניהם, ועל מורדכי הצדיק אתו מרגל פני מומוין. אף על פי כן אינו מוי אלוהי, כלל, פבוס כי יש בכוח מלכוס דקדושי שפרינס מורדכי לאוי צמאיתו כל המומוין וכל הניצויץ תקדושי שבולה ודוס דגמור איזו גמגילף פוסיק לאודום שטויב לפונוב נוסן חוכמו בודס ולראש שנוסן אין ילסב וליכלויס זה כדירה בדמד רז'וק לראש שנוסן אין ילסב וניכלויס דוס איז אומון פסט זני קלים דיגם צגל דם איתך השווי ראש ובעצם סוף פלוסיס לטויב לפני אלוהיקים שמורדכי, מלכוס דקדושי, מויצי ממנו כל המומוין וכל הניצויצוס, כי מורדכי מויצי ממנו כל העשירוס. וחיל בו לעבד ויקיינו. המחתוס אישס חיל, דוסי אסתר המלכו. דוסק דירה ביתו יחוב ג' הרויס גפונטאי וסמומוין, יזכו כמו אפילו שוירש ונגל, דירה בזוק, כי באמס יש אוי תיקל לטאי וסמומוין. דהיינו שיסתק לשוירש, שמשום בו כל המומוין וכל האשפויס. ועל די הסתכלו סוי שום יזבטל תאהבו סוי, כי שום בשורשו, השפע כולוי אויר צח ומצוחצוח בתיינו גרוכני.
צביחה שזוג תסירו שתי וסבו. אויר צח ומצוח צוח ותיינו גרוכני. וזה כמגדל דובי צבורך. וזה דביס המקדוש ודורת כמד גרסת השירו שבאוילון. תראי בזוג מדגם צצאית, אז חרן צחוי דשודר איז פרשס תרומו תצאווה ויקל פיקודי נמיתני כיסיסו. תרומו תצאווה ויקל פיקודי איז אלץ גלד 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 גלד. אבל גווני מילואים וסביבוי את המשקו ובוי את הביס המקדוש. סימום מגימטרי סולום, סולום מוצו וארצו, סליקטי נדררת, בכן גן נדררת בלי גלד, בכמח הכיסיסו, בכמח העגל עזוב, או ברוי שמגיע השמיים, ובכן בוי נמישקו מלי גלד. צוק דרה בקוק נשום די גלד דאונטן. אין מסעבה, סיברת נשכין טי ופון גלד, ואין מסעבה, סיברת נשווה גרב די גלד, אלו למטו, ומי הוא הפסי, ורד הטיפש יוסו ריינו, לאש לכתיינו גרוכני, וליקח תיינו גאב. וביקה מצוקו מצודם. צוק דרה באבו, ליסקו יש לו זו יש איסטלקוס, לא יש איסטלקוס, אי אפשר לא בילדי שתק עם בריסוי, שבתחיל לצורך שמירה סבריס, דמוץ כן לקוק עם נמשוי רשמומוי. לא עושה דסות פה מורדכי ואסתר, מורדכי היא שמירה סבריס, על פי קבולה איז מורדכי יסויד אבא, און אסתר יסויד אימא, ודותי תשפונם למייסי נבוי דס השם, דוס זה הרי נמויח מתארי נארץ, יסויד איז קדושה, און אבא איז דמויח, און אימא איז דהארץ, ואיקר קדושה סבריס, דמויח זו זין רין, ודהר זו זין רין. אמן, רב לוסם גיזוק, המשרית דרייסיק, פרציק תקפה, פורים, הצילים, לקליפ הסומון המולק, כמזויך וזין, אז מזוזם מורדכי ואסתר בדמגילה. שאת של הרנגן, אמן שנהור, פונישמס מורדכי, פונישמס אסתר. ווסי דרור מברנגן, הוא די יסוי דה בביים, ודיר הרוי סתם אפון טי וסמומו, סידה ביתן די אשקופה, סידה ביתן די קוק, סידה ביתן די נרגושה, אז ולן גלד, אבל גלד בקדושה. מה סומתם באמונה? סידה אין תקרא עמוד היום, פון טי חופטס אליקות עם מוהרן, אז בכל הילוך והילוך, פון טי חופטס, ובכל דיבור ודיבור, שאוי לכו מדבו בשעס המסו ומתן כבונוסי כדי שירוויח כדי שאיתן צדוקה ומדי מזה מתקן לי גם צגל זן הייתה רב זה כתוי חופי איכת המגיד צדוקה ואת מתוקן לי גם צגל די גם צגל דברת איפטון ששיינן בפרט אז המן שאתי זינן ונגיד ארבטן בו שרה ארבטר ארבט זו כתוי יו כדי שירוויח ובואי נשלו מנועי סגימיש תכן נשק בן הרי נמן או ברחביל גם צדוקה רחביל אום גלד כדי צוקנן גם מרלך אידי כדי צוקנן מפאר נזן הווי מתקין נרזיך צדוקה שהייתי חזל. אוי שצדוקו לא אילום, זה הזון המפרנס, יש את היבונוב. צדקו סוי מלס לועד. שסתמן ג'ולין זיננום, הדיגל דינישקי מטורי בפני עצמוי. דיגל דיקי דיצוקו מצדי רוכניס, דיקי זכמוס מכם מחמי דיגל. צאי בפרוטיס, באמן שזה בקלוליס. ווס מה מתום די מחשובס, ובאיזר השם פוילן, הליך תיקה את פופורים. רב חנני בן הקשי, הוא אומר, רוצה קודש ברוך לזעק לישראל, לפי כוח ריבו לפתר, מי שנאמר, עדינו יחובס למעצית כה, יג ביטור ויד אל איסגדל ואיסקדל, שמי רבו. רוב בדיברו כראו סביאם וחוץ סביאס וחבו קודם וקורו משיחי. חי יכול מיום יכול לבחי את הכל בית ישראל, בא גולו בזמן קורי ואימרו עומבי. ויש רבו ורבו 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 יהי לא ינלכו ישלמו רב וכי נבריזה ברחמי וחי יריכם זוין הרבי רפוקונו מכל מבין ישמי וערו במרומי ישלמו רב ומשמי וחיים טויבים עולינו